היי אהובה, מה שלומך? טוב, אז היום החלטתי לפתוח ככה ב3 חפיסות שאני מאוד אוהבת. והקלפים מראים ככה איזשהו פחד, חשש. ישר עולה לי השיר הזה, ממה את מפחדת? את כל כך מפחדת לעשות איזושהי בחירה לא נכונה, את פוחדת לאהוב יותר מדי, את פוחדת להיכנס לאיזושהי זוגיות, את פוחדת להתחייב. וזה כובל אותך, זה כובל אותך מלהיות מי שאת באמת. הקלפים מרמזים את העובדה שברגע שתלכי באמת עם הלב שלך, אז דברים באמת ילכו כמו שצריך. זה גם הרגשות וגם התחושות האלה של הפחדים, פשוט הכל ייעלם. ואת פשוט צריכה להיות את. תפרגני לעצמך. יש לזה עוצמה מטורפת. בהצלחה.